היי, אני נועה לוי. אני מאוד מאוד שמחתי להיות מוזמנת להנחות את הערב הזה, שהוא בעצם ערב שמוקדש לספר החדש של נעמי קליין, לא זה לא מספיק, שעוסק בעצם בשאלה של התנגדות. חשבתי שזה, גם אני אישית, דוקטרינת ההלם, הספר הקודם של נעמי קליין, מאוד השפיע עליי, וגם חשבתי שלמקום שאנחנו נמצאים בו זה קריטי וחשוב גם לדבר על הדברים האלה כשאנחנו עושים אותם. ואני חושבת שזה שיח, השיח שאליו הוזמנתי לשמחתי הוא שיח כזה, הוא שיח של אנשים שעושים, שעושים מכל מיני כיוונים, ונפגשים כאן ביחד כדי לחשוב ולהרהר ולשתף בתובנות האלה. אז תכף אני אפנה בעצם לפנליסטים שלנו את הבמה, אני רק אגיד גם כמה מילים ממני. אז קודם כל בנושא ההתנגדות חשבתי שככה אנקדוטה שלי הייתה מאוד משמעותית בזמן האחרון בנושא הזה, היא שהשבוע אבו רתימה, היוזם של ההפגנות הבלתי אלימות בעזה, פרסם הצהרה לתקשורת, לפיה הוא התרגש והתמלא בתקווה מהפעולה של הלל גרמי, סרבן בן 19, שנכנס השבוע בפעם השלישית לכלא הצבאי בגלל הסירוב שלו לשרת בצבא כיבוש. עכשיו, חשבתי שהרגע הזה הוא, זאת אומרת, זה רגע יפה, כי הלל גרמי, כשהוא נכנס לכלא, ההצהרה שלו לפני הכניסה לכלא הייתה שאת ההשראה שלו לסירוב, לסירוב הפומבי, להחלטה להיקלה ולעשות, לא להתחמק, אלא להתנגד באופן ישיר, את ההשראה הזו הוא קיבל מאבו רתימה, שהלך ויזם הפגנות בלתי אלימות, מחאה של אי ציות אזרחי למול הכיבוש והמצור המתמשך על עזה. אני חושבת, טוב, תכף אני אגיד משהו על הפינג פונג הזה, שבעיניי הוא מעורר באמת מחשבה ותקווה. אז קליין בספר שלה באמת אומרת, לא, זה לא מספיק. אני חושבת שהיא מתייחסת ספציפית לאירוע היסטורי עולמי שכולנו פה, אני חושבת, טולטלנו על ידיו, והוא גל המחאות של 2011. שבארץ, כמו בכמעט כל מקום אחר בעולם, היה נראה לרגע כגל של תקווה, התנגדות המונית. המוני אנשים קמו ואמרו, לא, לא יכול להיות שהשלטונות האלה ימשיכו לדכא אותנו, לא יכול להיות שהמשברים הכלכליים האלה, שהבעלי הון גרמו להם, אנחנו נשלם עליהם. כל הדברים האלה, העמים התייצבו כנגדם ואמרו, לא. וכמו שהשם הזה של הספר אומר, לא, לא הספיק. אמרנו לא, וזה לא הספיק. וזה מה שבעצם פותח לדעתי את הדיון שאנחנו יושבים בו. קליין מדברת על הקפיטליזם שמשתמש בהלם, זאת אומרת, באסונות הגדולים ובשוק, כדי להיטיב ולהעמיק את הניצול ואת האחיזה שיש לו בעמים, ועל הצורך לייצר הלם שכנגד. הלם מטעם העם. כלומר, גם אנחנו העמים צריכים למצוא את הדרך שלנו להמם את המערכת כדי להתנגד לאפקט הזה. היא מדברת על חזון, היא מדברת על כל מיני נושאים ספציפיים שאני בטוחה שהפנליסטים האחרים יתייחסו אליהם לעומק. ואני חושבת שהמטרה שלנו, אני חושבת שהיא לא אומרת מספיק. זאת אומרת, היא אומרת, לא, זה לא מספיק, אבל מה כן, הרעיון נכון, אבל התשובה עדיין לא בידיים שלה. וזה לא אשמתה, אני חושבת שהיא לא בידיים של אף אחד. אני חושבת שאם בכל העולם היו מחאות כל כך גדולות, ועדיין, בוא נאמר, קשה לנו לומר שהשינוי לטובה הורגש, זאת אומרת שלכולנו עדיין אין את התשובה. אבל מהי אנחנו צריכים להחזיק אותה ולחפש אותה ולהצביע עליה ולעשות אותה ולא לבחול מפוליטיקה ולא להסתגר בדלת עמותינו ולהגיד אך זה גדול עליי, אני רוצה לחיות עם עצמי ובסדר, אלא להמשיך
ולחפש, ללכלך את הידיים בבוץ ולמצוא את הדרכים להתנגדות אמיתית, אקטיבית, מעבר ללומר לא. אני חושבת שאבו רתים והלל גרמי הם שני אנשים שעושים את זה. אני חושבת שהם שני אנשים שעושים את זה במקומות רחוקים, זאת אומרת לא רחוקים בכלל, אבל מופרדים לחלוטין, ושהתקשורת שלהם שעוברת דרך כלי התקשורת, כלומר, זה מוציא הצהרה לפני שהוא הולך לכלא, ההוא שומע על זה מוציא הצהרה לתקשורת לחוד, והלל גרמי קיבל את החדשות לכלא, שאבו רתים דיבר עליו והתרגש נורא, והוא מחכה לצאת החוצה כדי לתת הצהרה כנגד, הצהרה נגדית, הצהרה משלו. ואני חושבת שסוג הדיאלוג הזה בין אנשים שונים שמתנגדים ברחבי העולם, במאבקים השונים שלהם או המחוברים שלהם, זאת התחלה של תקווה שצריך לשמוח עליה ולאחוז בה. תודה לכם וערב טוב לכולם, ויפה שבאתם, ותודה לישי על הדברים היפים שעושה לנו, גם הסרט שראינו וגם כלומר הפעילות המתמדת שלו כבר עשרות שנים. באמת צריך להגיד לו ישר כוח, ולרבים להגיד ישר כוח שהם ממשיכים. זה עצוב לראות אותם הרבה אנשים פעם אחרי פעם, פעם עם שערות שיער שחור חצי, אחר כך חצי אפור, אחר כך אפור ביותר, מה? למה עצוב לראות אנשים? אנחנו יפים גם באפור. כן, כן, כן. זה מעציב, זה מעציב. אני לא יודע, היסטוריונים יכולים להגיד לנו אם אנחנו, כלומר, נמצאים וממש על המשמר. כלומר, אנחנו תופסים את העקרונות שלנו, מחזיקים מעמד. בלעדינו אולי היה דבר יותר גרוע. אני תמיד אומר, אל תגידו מה השגנו. תגידו, לולי אנחנו נמצאים, כל הטובים, מה המצב, הייתה גרוע יותר. אז אילן אולי יגיד לנו, אילן פאפי, אם אנחנו נמצאים עכשיו יותר למטה או יותר למעלה, או הלמטה הזאת היא קרובה יותר לפתח של האור, לא יודע. נראה שהדברים מדרדרים בצורה מאוד מאוד. תשמעו, היום אני אדבר עוד מעט על הספר ש... היום כל העיתונות שואלת שאלה ביום הכיפורים, האם הצבא מוכן למלחמה ולא מוכן? אל תשנו, תחשבו כל הלילה. יש כאלה שאומרים מוכן, הצבא אומר שהוא מוכן, והמבקר לא מוכן. המסקנה, זה מה שלומדים מלחמת אוקטובר, אחרי 35 שנים לומדים את הצבא מוכן או לא מוכן, או צריך ללמוד למה גולדה, אשת הברזל הזאת, הטיפשה, סליחה, היא כבר בעולם אחר, המתנשאת, האטומה, סירבה לסדאת, והיום חוזרים על אותו דבר ולא שואלים את השאלה הזאת. כולם, האם מוכן או לא מוכן? נו, ואם מוכן, אז הוא יכבוש את קהיר, אז יותר טוב יהיה? או נשאל את השאלה, כלומר יש עיוות, יש עיוות קיצוני, וכולם חוזרים על אותה מנטרה, מוכן או לא מוכן? ואני לא ישנתי כל הלילה, האם זה מוכן או לא מוכן? אני צריך לסיים איזה עבודה, אז אני מוכן, אני יודע להם. אני אסיים איזה מאמר, ואז אני מוכן. אני חושב זה, טוב, אתם יודעים מה? חשבתי גם על האסקלציה, אומרים, של איך בעברית? התדרדרות. הסלמה. הסלמה, הסלמה. ישראל כל כך מתעצמת בצורה אדירה, אבל מצד שני אומרים לנו, יש כל מיני סכנות מאוד איומות. ב-73 היה סכנה, או באמת הייתה סכנה. עכשיו יש לא רק סכנה של נשק קונבנציונלי, עכשיו נשק אטומי, וישראל עוד מתעצמת ועוד מתעצמת, אז יש לנו נשק. ואני חשבתי על המצב היפה שבו הירדנים חיים. מהמדינה קטנה, שאין להם שדולה ירדנית בוושינגטון, אין להם. אין להם עבד הרחמן קושנר בבעלה של בתו של הנשיא. אין להם עבד הרזק פרידמן
השגריר האמריקני בירדן, אין להם אני יודע מה, אין להם סוחרי נשק שמסתובבים בכל העולם, אין להם אני יודע, וחיים בסדר, אין להם הרגשה שסוף העולם עוד יומיים תהיה, אין להם הרגשה. כמה האנשים האלה, מדינה שלא, אני חושב שקשה להם להגיע לטהרן, לא יודעים איך הכיוון לטהרן, לא רק שלא להוציא את ה, איך אומרים, הפצצות, לא הפצצות, התוכניות שם, וחיים בסדר. מה קורה למדינה הזאת? מה קורה לה באמת? באמת, איזה שגעון, איזה שגעון היא חיה בה. צריך לדעת מה קורה בחדר השינה של סיסי. וצריך לדעת מה קורה, אני יודע, במוסך של נסראללה. וצריך לדעת מה קורה, כל כך היא מציבה מסביבה אויבים. ואיך אומרים בעברית, הנבואה מגשימה את עצמה, אז אולי הנבואה תגשים את עצמה. אומרים שאנחנו הכי מוכנים לצבא שלנו, לא יודע מה, ואני יודע מה, וצריכים להכין עכשיו עוד מיליארדים, 30, 40, לא יודע כמה מיליארדים בשביל הצבא ל-30 שנה הבאה. טוב, זה לא עניין הספר, בסדר? אבל אני ראיתי בספר שיש בו ניסיון של הציבורי והפרטי אצל הרודנים, אצל הגל החדש, הוא נעשה אותו דבר. ואני חושב זה כל אחד וכלומר, איך משתמש טראמפ בנשיאות שלו למען קדום עסקיו, זה בספר תקראו את זה ומאוד מעניין, גם מסביבה שלו שהיא כל כך, אנשים כל כך עשירים, איזה 14-15 אנשים שם שיש להם 15 מיליארד דולר, ועוד אחד שלו לבד 15 מיליארד דולר, ואיך הבת שלו, איבנקה, גם מנצלת את תהיותה, בתו של הנשיא בשביל לשווק לסין, ואני אומר זה אותו דבר אצל נתניהו, אבל כל אחד והמיליונים שלו, אשתו של נתניהו היא אוספת בקבוקים, טוב, זה מה שיש לה, וטראמפ והבן שלו מוכרים את המותג, מותג, ואני חושב העולם הקפיטליסטי, אני נדהם, איך הוא משדרג את עצמו, ובמיוחד בארצות הברית, איך הוא משדרג, איך הוא רוצה יותר ויותר רווח, ואני חושב הדברים האלה גם נכנסו לישראל בצורה מאוד אגרסיבית גם, בשנים האחרונות. אתה מסתכל, אתה נדהם, דקה, אתה נדהם איך הדברים קם בישראל, שאנשים בלי ערכים, היו עם ערכים, אבל עכשיו בלי. המוטו של הרווח, כלומר מוליך אותם, והדבר הכי קשה זה חוסר הבושה. טראמפ חסר בושה. והוא מצליח, חסר בושה בעסקים שלו, בהתנהגותיו המאוד מאוסות כלפי אנשים, בשקר שלו, והוא מצליח, חוסר בושה. אם אני, אחד מאיתנו שיגידו שהוא גונב את הלא בקבוקים, אפילו פחות מזה, מהמשרד שהוא, הוא יתפטר, מחר יתפטר, מחר ייכנס ולא יצא מה... אבל האיש הזה עושה את כל הדברים האלה ויוצא לאקרנים, כמו טראמפ. לכן אני חושב מה ש... ואולי זה החיסרון של הספר, שהוא מספר על דברים שעדיין בתהליך. שעוד מעט, אני ציפית, עוד מעט היה יותר בשל לראות איך זה מתפתחים הדברים. כנראה שהספר הוא גם חשוב בכדי לצלצל, כלומר שפעמון אזעקה, צלצול אזעקה למה שקורה. אבל אני חושב שזה המסר שאת אמרת עליו, שהוא המסר של הספר, שכל אלה שנזוקים מהגל הקפיטליסטי החדש, אם זה בסביבה ואם זה בכלכלה ואם זה בעמים, צריכים להתאחד, וקריאתו של סנדרס באחרונה להקים גוף כזה או קואליציה עולמית היא הדרך הנכונה. תודה לכם. תודה. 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 תודה רבה לעודד שרת. אני אזמין את ענת מטר, דוקטור ענת מתן, מורתי וגם קצת אימי, גם, יש לך גם כזה. אני ממש שמחה על ההזדמנות והסרט הזה היה גם סר ומצוין, גם הדברים שעודד פתח איתם. פשוט להגיד תודה גדולה לישי. כאילו, אנחנו לא אומרים לך מספיק. זה מי
תמיד משהו שאני כבר איזה 40 שנה רוצה להגיד בערך, ולא יודעת, זה לא יוצא על ההר, כל הכבוד, זה, ישי, כל הכבוד, כאילו, באמת. אוקיי, אז זה... אוקיי, ובכך כבר הרווחתי משהו אחד. לא יניח לנו, ישי, לא יניח לנו. כן, בדיוק. אני אמר שצועקים, ישי, כל הכבוד, בדיוק, זה היה הרעיון. אוקיי. אז זה דבר אחד שהסרט ככה גירה אותי להגיד. הדבר אחר שלא חשבתי, כאילו תכף אני אגיע למה שתכננתי להגיד, אבל הדבר האחר הוא על, אנחנו חושבים על התנגדות, פשוט שאמל נכנסה וברק יושב לידי, אני חושבת הרבה על תרבות בתור התנגדות. אנחנו לא חושבים על זה מספיק. ואני לא לגמרי בטוחה שהדוגמאות שראינו כאן, גם אנחנו, אופס, אנחנו יודעים גם לגבי חלק מהם איך הם כאילו dwindled out, מה שנקרא, נמוגו עם הזמן, אבל תרבות היא התנגדות. וזה משהו, זה בפירוש דבר שאני גם לא ראיתי כל כך שעולה בספר של נעמי קליין, לא קראתי אותו בשיטתיות אדירה, אבל השתדלתי כמה שיותר. להספיק, ואני חושבת שזה משהו שלא תמיד שמים לב אליו. זה גם טריקי, כי לפעמים יש את ההתפנקות שהולכת עם תרבות כהתנגדות, אבל אלה שתי הדוגמאות שיושבות פה בחדר, שאני חושבת עליהן, מזכירות לנו שזה לא, זה לא לשווא. זה בפירוש דבר דומיננטי וחשוב. עכשיו אני רוצה להגיע למה שהתכוונתי להגיד. אני כבר המון שנים נורא יודעת את זה, יותר תלמידתי או ביתי. המון שנים אובססט נגד מוסר, נגד השיח המוסרי. הוא מעצבן אותי, והוא מעצבן אותי מפני שהוא ריק ויומרני. ואני חושבת שיש משהו בספר של נעמי קליין שהולך איתי כמעט כל הספר ובסוף נופל, כשהיא מציעה פתרון, ואני חושבת שאתה הרגשת בעצם את אותו דבר, כן. למרות שלא, למרות שלא ניסחת את זה שם, משהו כאילו היא מביאה אותנו אל השוקת, ובעצם בסוף השוקת קצת ריקה. וזה מאוד מאכזב, בסוף. הניתוח הוא פוליטי מעולה, ובסוף, אני לא לגמרי רוצה לקלקל, אבל יש איזה מודל בסוף, הם יושבים למין קבוצת עבודה ומתכננים מה צריך לעשות, מין פוליטיקה חדשה, מאוד חומלת, ואז מפיעות כל המילים האלה של דאגה וחמלה וכיבוד ומין כל מיני מילים סביב. מה לא? שמאל. אין שמאל נחרץ. ובדיוק הדבר הזה שאתה גמרת איתו, הקואליציה הפרוגרסיבית שברני סנדרס כותב עליה. עכשיו בפנייה, ואנחנו רואים דברים שעולים, כאילו לא הכל שחור. אנחנו מסתכלים על מה שקורה היום בארצות הברית, יש הרבה כוחות מעניינים שעולים, וזה כוחות שמאליים, פרוגרסיביים. ויש להם תוכנית. ואני לא אומרת שכל הפרטים של התוכנית הזאת ידועים, וברור שלא צריך להיות דוגמטיים, וגם לזה אני אגיע בעוד שנייה, אבל מי שמתבייש להגיד שמאל, ומי שמתבייש להגיד סוציאליזם, ומי שמתבייש בכלל לדבוק במשהו שקיים כבר ורק חושב כל הזמן איך ללכת קדימה ולהמציא את הגלגל מחדש, אני חושבת שזה ממש מסוכן ובעייתי, ואני חושבת שסוף הספר בדיוק מראה לנו מה קורה כאשר אנחנו לא מכבדים גם את העבר האדום, וכולל הביקורת ביחס לעבר הזה, אבל אני חושבת שזה דבר שצריך לשים על השולחן. ואז אני חושבת על 2011. ב-2011 ידוע בתור כישלון באמת עצוב, נורא, כי כולנו היינו וקיווינו ולא יודעת מה, בכל מיני מקומות הוא נכשל באופנים אחרים, אני חושב שבתל אביב ובכלל בישראל הוא נכשל באופן קולוסלי במיוחד, אבל הוא נכשל גם באוקיופאי, כאילו וול סטריט, לא יודעת, אולי ברק ידבר על זה, לא יודעת אם תכננת, אבל כאילו בגופך מגלם את ההתנגדות לוול סטריט, אפשר להגיד במובן מסוים, ואנחנו עוד לגמרי לא הצלחנו לפצלח את הבועה הזאת. יש מקום אחד שמאוד הצליח, וזה ספרד בכלל וברצלונה בפרט. וראשת העיר שם, עדה קולאו, שאני לא יודעת כמה אנשים שומעים עליה ומכירים את הסיפור שלה, מנהלת ביד רמה, היא נבחרה מתוך קבוצה קטנה, בדיוק של אנשים שעבדו עם פרוגרמה שמאלית, עם כל המטריצה, עם ביקורת
מאוזנת, חושבת, רגישה, כן, אבל ביקורת של תיירות פסיכית, של קפיטליזם חזירי, של שכר דירה מטורף, של Airbnb, כל הדברים האלה, בעצם הטיקט שהיא הלכה איתו להוויה של דיור ציבורי, והיא מגשימה את הדבר הזה, ועם הפרוגרמה הזאת שלא מתבייש להגיד, כן דיור ציבורי, כן חינוך להמונים, כאילו את כל הדברים שבעצם אנחנו יודעים להגיד אותם, זה לא בעיה גדולה, רק צריך להגיד אותם, וצריך כן להכניס אותם לתוך איזושהי מסגרת, ושוב, המסגרת קיימת, רק אנחנו צריכים לבדוק אותה, לבחון אותה כל הזמן, ולא לזרוק אותה ולחשוב שאנחנו עכשיו בעזרת חמלה, דאגה וערכים, והקשבה לזולת וכאלה דברים, שזה לא יוביל לדעתי לשום מקום. אז שמאל, זאת הפרוגרמה שהייתי אומרת, והשמאל, האנטי-קפיטליסטי, שמאל, שיש לו עוד הרבה אלמנטים אחרים. שתי דקות, יש לי דקה לכל עניין נוסף שרציתי. אני חוזרת אחורה, אנחנו עכשיו מציינים השנה, עוד מעט זה ייגמר, אבל אנחנו מציינים השנה 50 שנה ל-68. גם זה הסרט קצת הזכיר לנו, הוא לא היה ב-68, היה 83, אבל הרוח הזאת עוד הייתה שם. 68, אני חושבת, זה לא זמן, אולי נדבר על זה אחר כך בסיבוב שני, ובכל מקרה אני רוצה לזרוק את זה, כי היא שנה מאוד מעניינת מבחינת הנושאים שאנחנו מדברים עליהם עכשיו. מבחינת ההתנגדות, מה שכן בא עם עוגן, ומה שהיה זריקה של עוגן, הדיאלקטיקה הזאת בין החדש לישן, בין ההיצמדות לפרוגרמה שאנחנו מכירים כבר, והרצון לפתוח אותה, אני חושבת שיש לנו המון מה ללמוד במחשבה החדשה על 68. והמילה של הדקה האחרונה היא לגבי המקום הזה. לגבי המקום הזה, יש תמיד את הדרישה, אז את בעד פתרון של שתי מדינות או של מדינה אחת. ואני חושבת, כאן זה המקום שדווקא הייתי משעה את הפרוגרמה. בסופו של דבר, אני מאמינה גם שזה מה שיהיה, ואני בעד מדינה אחת, אבל זה לא, כרגע דווקא כאן את הפרוגרמה הייתי מעמעמת ומתנגדת ממש. יש כל כך הרבה נתיבים להתנגדות, וזה ממש חשוב להתנגד פה. ואני חושבת שהשאלה הזאת של הפתרון שממילא יגיע וממילא אני לא בטוחה שיש לנו הרבה מה לתרום לו כרגע, כאן ההתנגדות לא בהקשר הזה, זה מספיק לגמרי. זהו. בסירוב בהקשר הזה כמובן. אמרה כהן, עורך דין. בהשעיה. פעיל רדיקלי. התנגדות. פול טיים, שמדגים התנגדות חברתית, פוליטית, תרבותית לכולנו, ושמחתי מאוד שנזכה לשמוע אותו היום. אז ברק. במובן הפוליטי, אני חושב שצריכה להיות התנגדות לקיומה של מדינת ישראל כצורת משטר, לא? לא נורמלי שרוב יושבות ויושבי הארץ הם לא שותפים בצורת המשטר. וכשאני אומר רוב יושבות ויושבי הארץ, זה כולל אנשים כמוני, זה כולל מי שאינם יהודים, וזה כולל מי שהם יהודים שהקדוש ברוך הוא הריבון בשבילם, ולא הנציונליטי, ולא הלאומיות. יחד זה רוב יושבות ויושבי הארץ. להוסיף לזה עוד פרוסות של מדוכאים נוספים, וזה לא רוב, זה רוב מכריע. עם האספקט הכלכלי, זה כמעט רוב מוחלט. לכן ההתנגדות צריכה להיות למוסדות השלטון, מהיסוד סביב הרעיון שכונן את המשטר הזה. זה לא רק אינטרס פלסטיני, זה אינטרס של כל מי שחי פה כמעט. בבומבות בלחץ שונה, כן? אבל... ואחד האמצעים המרכזיים שמאפשר את הקיום הדקני הזה של מיעוט על רוב, הוא במה שמכונה הפרד ומשול.
ולכן המענה המיידי וההכרחי זה חיבור, חיבור בין קבוצות שאמר החבר שזה אותם פרצופים כל הזמן. המענה למענה, כן, אבל זה המגוון הוא הכרחי. אם אין מגוון, אין פתרון. גם המופע הזה לא היה מגוון קודם. לא היה אפילו בוזוקי אחד שם. וזה לא מקרי, זה לא מקרי. שיתוף פעולה בין מי שמתנגדים לרעיון מיסודו, הוא הכרחי. סולידריות היא הכרחית, כי כך מוחזק השלטון. השלטון הזה מוחזק סביב ערך של שהוא במקרה או לא במקרה תופס את הציונות ואת הכלכלה באותו השורש, וזה העיקרון של החזק הוא השולט. מי שהוא החזק הוא גם הראוי. הוא חזק, אם הוא חזק בכוח, אם הוא חזק בכסף. הוא גם הראוי שנעריך אותו ונכבד אותו. אם צריך לכבד את החזק, אז המענה הוא לבוז לחזק. ההפך. המענה הוא להדגים איך החזק הזה מתפרק כמו שהחלש מתפרק, שבחוזקה הזאת אין שום דבר נצחי, ובגאווה הזאת יש בה פריחות, פריחה, הגאווה הזאת. ואת זה עושים באמצעות מה שאני סבור, התנגדות ישירה, פחות מאבק ברעיון, אלא פעולה נגד אותו גורם שמוביל את קבלת ההחלטות מהסוג הזה. לצורך העניין, עם מנהלי בנקים, עם המערכת הבנקאית, מובילה את הפרינציפ האידיאל הזה של מי שיש לו כסף, מי שמחזיק בהון הוא גם ראוי, אז לפעול נגדם, נגד מנהלי הבנקים, לא נגד הבנק, נגד המנהל עצמו ונגד בעל השליטה, באופן ישיר, בהתנגדות לא אלימה, אבל כן להפוך את החוזקה הזאת למקום מאוד פגיע, שימלט. וזה קורה, זה אפשרי, כלומר זה לא רעיון כללי, זה משהו שאני מכיר מהחוויה. ואם שרת התרבות מתגעה ומתרברבת באותה מידה, ואם שוטר שמכה באותה מידה, לא המשטרה מרביצה, שוטר מרביץ. אתה מרביץ, נבוא לך הביתה. שהילדים שלך ישמעו, שאימא שלך תשמע. וזה אפקטיבי. כלומר, היפוך היוצרות הזה הוא אפקטיבי מול מערכת הדיכוי הזאת, לפחות מהחוויה שלי, וכשזאת התנגדות לא אלימה, אז גם הכלים האכיפתיים, גם כמה שהם אגרסיביים, נאמר, לפחות בחוויה שלי, כן, לוקחים את הרישיון המקצועי, עם כתב אישום, עוד כתב אישום, אבל בסוף היום זה שווה את זה, כלומר. בעלות נמוכה, אם במושגים של כלכלה, אז העלות נמוכה ביחס לתועלת. ולכן צריך לחשוב על מנגנונים לשיתוף פעולה בין הקהילות, בשלב הראשון, מי שבמובהק מצהיר על התנגדות לפרוגרמה הלאומית, אתנית, לציונות, וההלם, אפרופו הלם, ההלם שהמשטר יקבל ממופעי חיבור כאלה, הוא אותו הלם ש סביב אותו אנחנו מוכנים, לא מוכנים, כי השואה בפתח, להפוך את המציאות בעין שהמסר השלטוני מהסוג הזה יהפוך להיות פסיכי. זה, מה אתה רוצה, מה אתה מפחד אותי שמחר אני מת? הנה, אנחנו יושבים פה, כיף.
מבלים יחד, שרים יחד, מה הבאת על ניבי, אני ויוסלה וממינצברג, הוא לא פרזיט ולא שותה לי את הדם, ועודה בשרת לא בא להרוג אותי, ועם ג'אפר בוא נשתה דרינק ביחד, שותה, אני לא יודע, סודה, לא יודע, אבל... וזהו, אין לי יותר מדי מה להוסיף, אני יכול לקצר, אבל אולי משפט אחרון במובן הזה, שבהקשר הזה של השותפים הם לא אמורים להיות רק סביב הציר הלאומי, והנאמר דת ומשטר, אלא סביב נושאים שהם מקיפים מקצה לקצה, כלומר, מהעמדה של יושבות ויושבי הארץ ביחס למשאבי הטבע, סביבה, בעלי החיים, צומח, מגדר, צבע עור, תרבות, וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, צריך לתת מענה מצד כל הקבוצות לכל מרכיבי החיים המשותפים, לא רק ל... ונדמה לי, זו כבר הדעה שלי, שהמופע הסופי צריך להיות לא בצורת משטר אחד במובן שכולם יאמצו רעיון אחד, אלא מערכת שהיא מעין פדרטיבית, מעין קנטונית, מוסלמי רוצה להאמין בתורה של ברעיון של אסלאם, יחיה לפי האסלאם, וזה יהיה המשטר שיחול עליו במקום הזה. וחרדי רוצה לפי התורה, לא יחול עליו חוק העונשין, יחול עליו החוק שהוא רוצה, כי זה בזה הוא מאמין. והדרך, כלומר, והמאמץ צריך להיות איך אנשים עם אמונות שונות ועם מערכות חוקים שונות, והם כולם כאן במרחב הזה, מצליחים להגיע לאיזושהי נוסחת פשרה שסובלים אחד את השני במקום הזה. זהו, גמרתי את השתי דקות. יפה מאוד. וכדי לסכם את הפאנל, ג'אפר פרח שמארח אותנו בעצם כאן, מנכ״ל מוסאווה, מרכז מוסאווה, ידבר מהצד שלו. טוב, תודה. קודם כל אני לא מארח, מרכז מוסאווה מארח, וזה מרכז מוסאווה ועמותה להכוון לימודי, שקנו את הבניין הזה והפכו אותו למרכז חברתי, תרבותי וזכויות אדם. ואתם מוזמנים ומוזמנות לנצל את המקום הזה. וכששי פנה, ואני רוצה לברך על העבודה, כי אני יודע שזה לא קל להוציא ספר, ולא קל להבטיח שבית ההוצאה לאור ממשיך לעבוד, ואתה עושה עבודה מאוד חשובה בלנסות להביא לפחות ספרות וגם אולי פילוסופיה של חיים פרוגרסיבית, ובשביל זה צריך כסף. בשביל לקנות את המקום הזה היה גם צריך כסף. בשביל לנהל את המאבק צריך כסף. ובעצם בואו נתחיל מזה שכשאנחנו עובדים כאנשים שמנסים לשנות את העולם ולעשות אותו למקום טוב יותר, אז אני לא, כשאני קראתי את הספר אמרתי זה לא התחיל מטראמפ. כמה חודשים אחרי שאובמה נבחר, הגיעו פה מה-National Security Council, והראו את הדראפט של ה-National Security Council, ושם היה כתוב, Jewish State and Rights for All Its Citizens. אמרת להם, זה לא מה שאנחנו ציפינו מנשיא שחור ראשון של ארצות הברית, אמרו לי משהו כמו, אולי אתה לא אוהב את זה, אבל אתם לא תקבלו משהו יותר טוב מזה. אז קיבלנו את טראמפ. אבל בוא נודה שממשל אובמה, אולי היה מנומס יותר, אבל גם קלינטון היו מנומסים קצת יותר, אבל בוא נזכור את מה שקרה בתקופת אובמה, ובוא נראה גם מה הקלינטונים, אולי אתה דיברת על בקבוקים עודי, בוא לא נהיה מנומסים, הקלינטונים הם לא פחות מבקבוקים בעסקים. אני יצא לי לפגוש בחצי שנה האחרונה את סמנטה פאוור, נדמה לי הייתה שגרירת ארצות הברית באום, וירדתי עליה, התנגדות אפרופו. הייתי מאוד אגרסיבי, כי שמעתי אותה לפני זה בכנס של הקרן החדשה בארצות הברית בניו יורק, והיה שם 1,000 אנשים פרוגרסיביים שישבו בעולם, והיא דיברה לאנשים האלה שהם רובם יהודים אמריקאים פרוגרסיביים, והיא דיברה אליהם כמו שהיא דיברה לאיפאק. והיה לי ברור שמהחודש הראשון של אובמה ובחצי שנה האחרונה של אובמה, אנחנו קיבלנו פחות או יותר אותה מדיניות אמריקאית.
אנחנו הולכים לפגוש את, לפחות את אנשיו, אני מקווה שגם אותו של ברני סנדרס בשבועיים הקרובים, אנחנו נהיה בארצות הברית, כי גם חלק מהתפקיד שלנו כחברה פלסטינית זה גם לבנות את הקשרים האלה, ואנחנו לא במקרה מארחים את האירוע הזה בחיפה, כי אני זוכר, אני גדלתי בשותפות בתקופה אחרת במפלגה הקומוניסטית בשותפות, אני גדלתי במקום שהיה פתוח, שאפשר לאנשים לבוא ולהחליף ולחשוב. וזה הרעיון של המקום הזה, שמאפשר סולידריות, מאפשר לאנשים לבוא ולעבוד ולעשות כל מיני דברים במינימום עלויות. עכשיו, כשאתה נעצר, לא כולם אוהבים, במיוחד כשאתה נעצר ערבי, וזה לא מדובר בערבים. שלא, גם יהודים לא אוהבים, אבל גם הערבים לא אוהבים שאתה נעצר. ויש כאלה שפוגשים את אשתי בקופת חולים שעוזרת להם, ואז אומרים לה, בשביל מה הוא צריך את הבעיות? אני מניח שאתה מכיר את זה, כולכם פה מכירים את זה. אז אנחנו מחפשים בעיות. כשאני מגיע לנתב"ג, אני תמיד עם השפם שלי נכנס לשם ומחכה לשאלה איפה הדרכון שלך, ואני מתחיל את השיחה הזאת, והילדים שלי לא אוהבים את זה, אבל הם מתחילים גם לעשות את זה. כי חלק מזה זה ההתנהגות האישית שלך, איך אתה לוקח אחריות באמת לחנך את השוטר שמרביץ לך והשוטר שעוצר אותך, ולאורך כל המעצר של 50 שעות עשינו את זה, ואז 21 עצורים אחרים, כולל הבן שלי בן 11, כשאני הייתי בן 18, כשאני הייתי בן 18, שנעצרתי בשבק, פחדתי לעשות את זה. אבל לאורך כל הדרך של 50 שעות שהיינו במעצר, עשינו את זה עם כל שוטר. עכשיו, אני רוצה רק להגיד לכם, עם כל השיער שמשתנה, גם משהו השתנה בשיח. אני זוכר את אילן, שאני פגשתי אותו בהפגנה באוניברסיטה, והוא היה חדש, והיה לנו שיחה, עשינו את הבלגן של הסטודנטים, והיה יותר שיער לפחות, ואמרתי לאילן, אמרתי לו, והוא אמר לי מי הוא, ואני לא הכרתי אותו, והייתי נאיבי לחשוב שאלף בית יהושע הוא שמאלן, וכשעליתי אליו הוא ירד עליי שאתה צריך לדעת שזאת אוניברסיטה יהודית, ואילן לא חשב ככה, וצער אותי שהוא התפטר מאוניברסיטת חיפה, ומצער אותי יותר שיש מרצים ערבים שמשחקים אותה, שהם לוחמי הזכויות שקוראים לחברי הכנסת הערבים להתפטר, אבל הם לא מתפטרים. אבל מאז אותם ימים, אילן, שאני זוכר שהצלחנו לשכנע כמעט 30 סטודנטים באותה תקופה לסרב לשרת בג'באליה ויהלכו לכלי, אני זוכר אנשים אישית שהוויכוחים, הדיונים, עד שהם הגיעו למצב שזה, אני לא מטיף לאף אחד, אבל אני זוכר את אח שלי יושב בכלי חצי שנה על זה שהוא תלה את דגל פלסטין, ואת ידיעות אחרונות, הכותרת הראשית שלה, חוליית טרור בחיפה. אנחנו שינינו את השיח הציבורי, חברים, עם כל הכבוד, עדנה וכל האנשים שנמצאים פה ומרגישים לפעמים מתוסכלים, אבל אני חייב להגיד לכם, החזרת אשף לאדמת ומולדת פלסטין, שתיאבק מפלסטין ולא מלבנון, ועכשיו אנחנו בשבוע של טבח סברה ושתילה, אוקיי? הערבים עשו בנו הפלסטינים מספיק פשעים, שאנחנו כבר מעדיפים להיאבק פה, לא במקום אחר. ואני חושב שעם כל הביקורת שיש לי כולנו על אוסלו, היה תודעה מסוימת לפני אוסלו, שאני זוכר כשאני נעצרתי אז, והוגש נגדי כתב אישום, שהגישו ב-93 בקשה לביטול כתב האישום, אמר להם השופט, 3 שנים אנחנו מנהלים דיון, על מה בזבזתם את זמנו של בית המשפט. וכתב האישום היה הזדהות עם ארגון טרוריסטי. אוקיי? אנחנו הזזנו, דגל פלסטיני יושב בתל אביב עכשיו, ואנשים יודעים שיש עם פלסטיני, ואת אפילו חושבת שמדינה פלסטינית הולכת לקום. עכשיו, כדי שזה יקרה, אנחנו כשמאל, כן, צריכים גם לבנות את המערכת הבינלאומית מאפריקה עד ולראות את סוחר הנשק יהוד ברק, שמתחרה עם סוחר הנשק ליברמן, ולעשות לשניהם את הפדיחות שצריך לעשות, אבל במקביל, אנחנו צריכים גם להסתכל על הניצחונות הקטנים, כי לפעמים זה מתסכל, כשכל הזמן אנחנו מסתכלים ואומרים, לא עשינו כלום. אח שלי היום מנהל 30 חנויות, ברשת שיש לה 30 סניפים, שהוא מנהל 30 סניפים שלהם, עם 150 עובדים, 3/4 מהם יהודים. האדם הזה שבגיל 18 האמין ליאסר ערפאת, שהולכת לקום מדינה פלסטינית ב-88, הפושע הזה הפך להיות אדם שיכול לבנות משפחה במקום הזה ולשנות את השיח הפוליטי. כולנו עשינו את זה. עכשיו, איך מתרגמים את זה ל-61 מנדטים, זה כבר לספר הבא. כי בסופו של דבר,
לא, אני, יכול להיות שאתה תהיה גם שותף, אם קצת תעזור, אבל אתה לא חייב. אבל אם אנחנו רוצים להסתכל על התמונה גם בלי נאיביות, עם הדקה, חצי דקה שנשארה לי, יש לנו מאבק לא פשוט כפלסטינים בתוך החברה הפלסטינית. אנחנו לא כולנו נחמדים. אוקיי? לא הכל יפה בחברה הפלסטינית. הג'ונגל של ביבי קיים, כן? ואנחנו מתמודדים עם הג'ונגל הזה. ביום שבת הייתה הופעה באם אל-פחם, ושירת נשים, וזרקו שלושה בקבוקי תבערה, ואני עם כל המעצר ועם כל מה שקיבלתי את הגיבוי הפוליטי, כתבתי שאותו שייך שהצית את הנושא, העלה את הנושא, הוא אחראי לזריקת בקבוקי התבערה. יש עוד דברים שיש עליהם צו איסור פרסום. אבל ההתנגדות שלנו היא לא רק בסיפור היהודי הזה, שהסיפור היהודי פלסטיני, במצב של אמל שאני רואה אותם שמופיעה בכפר מנדה, זה לא פשוט כלכלית עבורה להחזיק תרבות בכלל, וכולל אחמד קעבור שמנסה לעשות בלבנון אומנות ותרבות מתקדמת, פרוגרסיבית, בלי שיהיה שבוי של אסד ולא של חיזבאללה ולא של אל-חרירי, לא פשוט לו לעשות את זה. עכשיו, הסולידריות הזאת אולי עם ברני סנדרס נחמדה, אבל הרבה יותר קשה לעשות אותה באנשים כמו אחמד קעבור בביירות ואנשים אחרים. ומה ש... אמל מנסה לעשות פה, והרבה פלסטינים שמנסים לעשות פה, זה לעשות את המלחמה הזאת, את המאבק. אני מסכים איתך. מי אמר שאין מספיק פתרונות? בעולם העמותות שאני מת להיפטר ממנו, כל קרן אומרת לך, אוקיי, מה הפתרונות שלך? אני מבין את הראש, ואני חיפשתי את זה, לא מצאתי מספיק, אבל חייבים, חייבים להגיד שיש גם לפעמים לא יציאות, קריאטיביטי שקיימת בשיטות בעבודה, הם עדיין לא השיגו את ה-61 מנדטים, איך הם משיגים, בואו נעבוד על זה, כי באמת זה אתגר. מי שמספר לכם שהמחנה הדמוקרטי, או עומדים ביחד, או זה, אני חושב, אמרתי את זה גם באיזה כנס אחר, אני חושב שאנחנו כשמאל פלסטיני, חייבים לקחת אחריות גם על מה שקורה, החלשת המזרחיים, החלשת הרוסים בישראל, וגם על העוינות, תרבות השנאה הזאת שקיימת, שמופנמת, שונאים את הערבים קודם כל, ואחר כך את החרדים. תרבות השנאה הזאת חייבים גם להתמודד איתה, ולהציב קודם כל חזון אחר מהחזון של חיים רמון, ליברמן, כי זה אותו חזון. מי שקידם את חזון ההפרדה מעזה, זה היה ליברמן, זה היה חיים רמון. ומי שביצע את זה שרון, אבל בסופו של דבר אנחנו חשבנו שזה אולי יקדם איזשהו משהו, אבל בסופו של דבר אנחנו חייבים ללכת על חזון אחר מהחזון שהם מקדמים, ואחר כך למצוא את המבנה הפוליטי וכספי בשביל לבצע את זה, כי בסופו של דבר צריך מערכות שיעשו את זה ויעשו את המאבק הזה, ויתנו את סתירת הלחי הזאת בלי שישברו לך את הרגל. תודה רבה, שחר. והשם שלי זה ג'עפר. ג'עפר, סליחה. בוא נתחיל בזה. סליחה. ג'עפר, ג'ננון ידול אליהוד. ג'עפר, ג'עפר, ג'עפר. והסיבה שהחלטתי להוציא את הספר הזה הייתה כי נעמי קליין אומרת פה מה ששמעתי אצל כולכם. היא אומרת שבסופו של דבר צריך לשבת ביחד ולא להגיד... המאבק שלי הוא הכי חשוב, בואו תתמכו בי. אלא לעבוד ביחד, בלי היררכיה של מאבקים, ולעבוד ביחד. עכשיו, בתור בן אדם שעובד כאיש מקצוע בין ארגוני חברה האזרחית, אני יכול לצטט אנשים, ואני לא אגיד בשמם, שכל פעם הסבירו לי למה למשל אנחנו המזרחים לא נתמוך במאבק שלכם נגד הכיבוש, עד שלא תקבלו לגמרי את העמדה שלנו. ודיברתי עם האנשים שארגנו את המאבק לצדק חברתי בשנת 2011, למה אין התייחסות, אין לפלסטינים בישראל ואין לפלסטינים בשטחים, וזה היה אותו דבר. המסר המרכזי שלה בספר זה שלא תלמדו לעבוד ביחד, לא תצליחו. כן. בסוף היא נותנת באמת דוגמה ממה שהיה בקנדה, שארגוני ילידים מקנדה ביחד עם ארגוני עובדים וביחד עם עובדי דואר וביחד עם אחרים, יצא להם משהו באמת מאוד
בשפה של אהבה ותמיכה וכיוצא בזה. פה בישראל אנחנו משתמשים בשפה אחרת, אבל אין ספק, כאדם שחי במרחב של החברה האזרחית, שאנחנו לא עובדים ביחד, שאני צריך לשכנע ארגונים שהם חייבים לעבוד ביחד, וזה לא עובד, כי הם לא רגילים, כי כל אחד בטוח שהמאבק שלו, ובמאבק הזה בדיוק הדרך הספציפית שלו, הם, ורק הם החשובים. שני דברים, האמת היא, יש לי כמה דברים, שמי חד ואייל, והאמת היא שקצת הפתעת אותי, כי אני גם לא קראתי את הספר, אבל זו אמירה שלה, תעבדו ביחד, כי זה נשמע לי ממש, חייבת להגיד, סיפור ישן. לא, זה לא נשמע לי משהו מאוד מחדש, תעבדו ביחד. האמת היא? לא, אבל אני שואלת, זה התחלה בשביל להגיד שני דברים. האחד הוא, זה מפתיע אותי שלא חשבת על זה קודם. ודבר השני, אני לא יודעת באיזה כובע ביקשת מארגונים לעבוד ביחד, אבל אני חושבת שהכובע הזה הוא משמעותי. נגיד, כשקרן באה ומבקשת מאיתנו הארגונים, כן? בואו תעבדו ביחד. מה המשמעות של בעל הכסף, בעל הממון, שאומר לארגונים, אני יודע איך צריך להתנהל, בואו תעבדו ביחד. לא עבד. הרבה פעמים השיתופי פעולה האלה הגיעו לא מתוך כוונה, לא מתוך התארגנות משמעותית של מה זה לעבוד ביחד. מה זה כשמזרחים באים ואומרים לך, אם לא תקבל את מה שאנחנו אומרים או את המאבק שלנו, אנחנו לא נצטרף למאבק שלך. מה זה אומר? ואם הם באים ועושים את זה, כי יש כסף. זה לא עובד, כי כשנגמר הכסף, נגמר שיתוף הפעולה. לא, ככה לא מקימים, בעיניי, לא מרמים התנגדות. בטח לא כזו שמאפשרת לנו אחרי זה לפתח חמלה. כן? כי חמלה היא דווקא בעיניי, כרגש, סופר משמעותי פה. עכשיו, ועוד דבר, וזה בהמשך לדברים שלך, את אמרת שהמחאה ב-2011 הייתה כישלון. ולי זה עשה רע. עשה רע כשאמרת את זה. לא בגלל שאני הובלתי מחאה ב-2011, האמת היא אני, כמי שנעילה, אז ארגון, הסתכלתי על הצעירים והצעירות שהובילו את המחאה הזאת, והתרגשתי נורא. ואני חושבת שהם הצליחו. ואני חושבת, כן. אני אגיד לך למה, חשוב לי להגיד שהם הצליחו, כי אני חושבת שברגע שאנחנו נגיד, נכשלתם, ואתם שם עם הגבול סטוק שלכם שהיה מקסים, אבל מה זה נכשלתם? כי איפה היו הדרבוקות, נכון? באמת איפה הם היו? הרי הם גרו שם והם ספגו קטיושות, אז איפה הם היו? נכשלתם. ואלה מהדיור הציבורי, נכשלתם כי אף אחד לא קיבל עוד דיור ציבורי, והפלסטינים נכשלו בגדול. זה לא מייצר שום דבר. הם עשו צעד אחד, הם יצאו והצליחו להוציא אנשים מהבתים. זו הצלחה במובנים הישראלים, היא הצלחה אדירה. הם לא הצליחו בהכל, אבל להגיד להם נכשלתם זה להגיד להם תחזרו הביתה, אין למה לצאת. אין גם מקום לסולידריות של כישלונות קטנים. במאבק סופר אחד ענק וגדול. ובגלל זה היה לי קשה עם האמירה הזאת, וחוץ מזה תודה לכם. כן, אז שני דברים לחדווה, כיוון שפשוט פנית אליי, אפשר עוד להמשיך גם עם דברים אחרים, אבל אני לא מזלזלת בחמלה. אני בסך הכל חושבת שכשמדברים על חמלה ואין סטרוקטורה שמתרגמת לנו את החמלה הזאת, אנחנו נשארים בסופו של דבר עם מים. מים, עם כלום. בסופו של דבר. זאת אומרת, חמלה יכולה להיות להמון כיוונים, משהו שמתבזבז. מה שחסר לי, אני לא נגד חמלה ובטח לא נגד אהבה וחסד וכו', אבל אתה צריך להבין את המשמעות שלהם. חסד כלפי מי? חסד שמתרגם איך, וג'אפר הזכיר כאילו את האלמנט החשוב הזה של כמה את בעצם, את האלמנט החשוב של כסף,
כן, צריך לזכור שהחמלה, גם צריך לשלם על החמלה הזאת. ואז מה מאפשר לנו להחליט איזה חמלה כן ואיזה חמלה לא, איזה חמלה יותר ואיזה חמלה פחות. ואני חושבת שבהקשר הזה אמרתי, החמלה יושבת על בסיס פוליטי ולא, אנחנו לא חומלים גרידה. נגיד, לגבי הכישלון, תראה, אני מבינה. כמובן, וגם זה משהו שג'אפר אמר קודם, כאילו שחשוב לזכור גם את הניצחונות הקטנים, ובמוד אחר אני מניחה שזה משהו שלפחות לגבי הסירוב, שזה ההקשר, לא יודעת, מבחינתי הביא אותנו לכאן, תנועה שבכל מהדורותיה אני תומכת בה כבר באמת עשרות שנים, אני חושבת שהסירוב הצליח. הסירוב הצליח, אני חושבת שהסירוב הצליח, ואני חושבת גם זה מתחבר... תנועת הסירוב, כן. אני בסופו של דבר חושבת שיש, וזה גם קשור לדברים שברק אמר קודם, יש הרבה אנשים, ומבחינתי סירוב, כל ילד שלא הולך לצבא, ממש לא אכפת לי איך הוא עושה את המצליח להתחמק מזה, מבחינתי זה סירוב, enough. ויש יותר ויותר. ויש יותר ויותר אנשים שמוכנים להגיד את זה. אני לא הלכתי כי אני לא רוצה לשתף פעולה עם הזבל הזה, ובלי ללכת לכלא דווקא וכו'. אז יש בהחלט תנועות שהצליחו. לגבי 2011 אני לא מרגישה את זה. זאת אומרת, יש גם דברים שכן. אני חושבת שיש למשל, אם אני חוזרת לדברים שאמרתי, אני חושבת שיש יותר תודעה של התאגדות, של איגודים מקצועיים, מאשר הייתה לפני 2011. יש יותר עבודה מאורגנת. זה משהו שכן, זאת אומרת, בכלל יש יותר חשיבה כלכלית. אנשים למדו טיפה, לפחות שכלכלה זה חשוב. וזה כן משהו, אז כאילו אני נותנת את העניין הזה. יחד עם זה, התחושה שהנה יצאו כל כך הרבה אנשים, וכל כך הרבה אנרגיה התבזבזה, היא כואבת לי. זאת אומרת, לזה התכוונתי עם הכישלון. איך קראו לו לאיש הזה מהוועדה? נו. לא. הפרופסור, נו, טרכטנברג, בדיוק. הוא מגלם, הטרכטנברג מגלם מבחינתי את הכישלון הגדול של ה... כן, לקחת מישהו שבסופו של דבר נתניהו מינה אותו כדי לשתק, ושיתק. והייתה הרבה אנרגיה נגד, הרבה אנרגיה טובה, ואני חושבת ש... אני רק רוצה להגיד מילה בהקשר של 2011, זה נכון שמי ששאף למהפכה כללית, רעיונית, אבל האמת צריכה לאמר, מי שבא לשם לא בא בשביל זה, בא בשביל אספקט כלכלי יחסית צער שסימן גורמים מסוימים כמי שמייצרים את הקושי הכלכלי ש... והאנשים האלה, אני חושב כולנו היינו שם, מההפגנה הראשונה היו להם פרצופים, נוחי דנקנר, פישמן, בנקים, איפה הם? נוחי, בבית סוהר, פישמן, מרוסק, לבייב, אפשר לספור, ובבריחות הם כבר... גם המנטליות התרבותית של... וגם אפשר לבדוק את זה בגוגל, מחתונות המוניות ביער בן שמן כשכולם מוזמנים, נראה שמישהו ימצא לי איפה יש חתונה. הם הרי רק... לא, הם מתחתנים אבל בסתר, כי הם יודעים שיש מי שמחפש אותם. זה לא, וביחס ל... סליחה? הקירוב ברח. הוא ברח, ניר גונטש רדף אחריו, אבל הוא ברח, והצלמים שם צילמו את ציון קינן בחתונה, והוא ברח פיזית בריצה, הוא אומר לו, מה אתה עושה את הרוב? והתחיל לברוח. וזה לא פעם ראשונה, זאת אומרת, 2011 לא הייתה יציאה לרחוב לנושא שאת היית רוצה, או אחרים, או אני גם כן הייתי רוצה. אבל למה שהישראלים, מה שנקרא החברה הישראלית, יצאו, יחסית המטרות שסומנו, סוכלו, נוטרלו, במובן מסוים. נשמע כמו אשכנזי. כמו אשכנזי? תחשוב איפה הדיור הציוני. לא, דיור. סתם, כמו ציוני זה. יצאו עם בעיה של דיור, הדיור לא נפתר. אני רוצה להגיד מילה. היא יצאה את זה, כאילו, קבוצה, ראית
אז אני מצטער אם הבנתם אותי בצורה כפי שהבנתם יותר, כלומר פסימית. פשוט עולה הגיל, אני מתקדם ואני אני רואה לעצמי, טוב, בסדר, אז רואה שאנשים מתבגרים וזה, וזה עושה לי ככה כל מיני דברים, אז מה אפשר לעשות? אבל אני אגיד לכם את האמת, יש בישראל מצב של קהות חושים, וזה מדאיג אותי מאוד, קהות חושים אדירה למה שקורה. כאשר קורה אני בהארץ היום, 57% מהיהודים בישראל מסרבים לקלוט פליטים, כלומר דעת הקהל. המקסימום זה הכי גבוה זה בהונגריה 50, בשאר לא, בשאר 70% רוצים, כלומר זה הלקח מהשואה? זה הלקח מהשואה? אחרי 70 שנים לקח מהשואה? ואני אומר שהציבור הזה לא, הוא לא אשם. כאשר אני רואה העיתון הכי גדול והנפוץ במדינה שקוראים לו ידיעות אחרונות, מי שמייצג את קורבנות השואה או ניצולי השואה, נח קלינגר. אין לי טענות נגדו, הוא איש קיצוני ואיש אולי קיבל טראומה, אז הוא שונא את זה. אבל הוא מייצג את ניצולי השואה בידיעות אחרונות. לא מצאתם אחד אחר? ועוד פעם, אין לי נגדו דבר. אני כל אחד שסבל ויצא מגהונם הזה, ואני סימפתי, אפילו אם יש לו רעיונות איומים. סימפתי, וכלומר מסמפת אותו, כי הוא סבל. אבל אני, יש לי בעיות עם ידיעות אחרונות, שהיא העיתון של המדינה, שהשופר, שמביא את האדם הזה, שאומר להם, כן, צריך לעצור את אנשי האג. יש לו מאמר בידיעות. ואני יודע שצריך לגרש את אשף, ואני יודע את יש גבול, ויש לא יש, עכשיו יש במקומכם הם מדברים על שוברים משתיקה וזה, הוא תוקף אותם. תשמע, זה, לכן אני אומר היום שאני קורא 57% לעם הזה, שאני יודע אולי, אתה יודע מה, אולי ניצולי השואה, אולי לומדים את השואה בישראל, לא מצד הקורבנות, מצד אחר. מהצד האחר של השואה, יש שני צדים בשואה. ואני בטוח, אם הלקחים האלה של השואה, ש57% לא רוצים פליטים, אז אלה שמלמדים את השואה, מלמדים אותם מהצד האחר. אני מסכים איתך שבאוכלוסייה הערבית בישראל יש מאבק אדיר. אני קורא היום מה אומר כמאל חטיב. אפשר, תשמע, לפעמים אני מתנחם, אתה יודע, שלא רק אצלנו יש התקפה על חופש ביטוי ועל נשים וגברים ביחד. גם היהודים כבר כך. אז בסדר, מצבנו טוב. היהודים לא רוצים שנשים וגברים ביחד באוטובוסים וזה. אז אם אצלנו באום אל-פחם או בנצרת או בכל מקום אחר דבר כזה קורה, אז אל נתפלא, אנחנו בחברה טובה. בבקשה. ואני לא פסימי, בסדר? אני גם רציתי להגיד מילה. כן, בבקשה, חשבתי שאת... רציתי לומר גם מילה ביחס לתגובה החזקה כאן שהייתה של חדווה על הכישלון. ואני חושבת שהספר הזה, קוראים לו לא זה לא מספיק, כי הוא כן מציע ניתוח שאומר לא, זה כישלון, חבל שעשינו, בוא לא נעשה. צריך, כשמסתכלים על עצמם, כי הוא מסתכל ואומר, זה לא היה מספיק. יצאנו בהמוננו, חשבנו שאם כולם יצאו, שביעית מאוכלוסייה בישראל יצאה לרחוב. זה כבר ישנה הכל. ולמרות מה שברק אומר, אני לא חושבת שפישמן היה הפרצוף המרכזי במחאה ב-2011, אני הייתי ברחובות ודיברו על דברים אחרים. דיברו על דיור, דיברו על רווחה, דיברו על חלוקת הכנסות שונה. לא היה שינויים בדברים הללו, ואנחנו מרגישים, אני חושבת שגם, זה לא רק בעניין התוצאות, התחושה, אני חושבת ש-2011 הייתה, ובעיניי זה לא טעות שלנו פה בארץ, אלא 2011 הייתה גל עולמי, ההזדמנות הכי טובה שיכולתי להשתמש במילה צייטגייסט, רוח הזמן. באמת בכל העולם בו זמנית אנשים קמים ואומרים, הכל אחרת, לא רוצים את זה ככה, לא מוכנים לזה. ובכל העולם, ענת נתנה לנו את הדוגמה היוצא דופן של ספרד, שהיה בה באמת נסיבות ספציפיות, אבל בכל העולם המשטר, אם היה חילופי משטר אחר כך, זה לא היה לטובה. ואני חושבת
אחרי שאם לפני כן היינו במצב של להבין הקפיטליזם והמשטרים הדכאניים והסמכותניים הגיעו למצב מסוכן בהמון מקומות בעולם, וכולנו חייבים למצוא את הדרך רק להתנגד, רק לומר לא. 2011 הייתה הרגע שאמרנו, לא, זה לא מספיק. אנחנו יכולים להוציא את רוב הקהל, לשכנע את רוב האנשים, ועדיין זה לא ישתנה. לכן, עכשיו אנחנו נקראים לחשוב מחדש על מהם מנגנוני הכוח שמולנו, ומהם מנגנוני ההתנגדות שניתן להפעיל למולם. כי רק להציע את כולם לרחוב ולומר, לא, זה חשוב. זה הישג אדיר, אבל זה לא מספיק. בהמשך לשאלה הזאת, מה שנדרש מעבר לחזון זה הפתרונות. זה הפתרונות גם הארגוניים שהם יכולים להציג, שאנחנו יכולים לבוא ולהגיד אותם. ישי, אני, כל פעם שאנחנו מדברים על הסיפור המזרחי, תמיד יש איזה אשכנזי שקופץ, וכאילו שאנחנו מוותרים על האשכנזים בשביל המזרחיים. בשביל להיות, להבין מה קורה בעם שאתה, במסגרת שאתה עובד איתה, צריך לדעת שיש, יש מצוקות, יש דברים שצריך להכיר בהם. ולא צריך כל פעם שמעלים את הנושא המזרחי, תמיד צריך שהאשכנזי ייתן תשובה, כאילו שאם מכירים בזה שה, הנרטיב האשכנזי, המזרחי, הוא נרטיב שלא מאפשר היום, מאפשר לכחלון ולשס ולליכוד, מאפשר, נותן מענה, סליחה, כחלון נתן מענה לחלק גדול ממחוסרי הדיור, נתן להם מענה בפלטפורמה, כמו שיאיר לפיד נתן מענה מסוים. שאלה אם אנחנו בבחירות הקרובות, שאנחנו יודעים שאנחנו הולכים על בחירות, על רקע חוק הלאום, על רקע חיסול המרחבים, מעצר של רג'ח בריא, מעצר של מנהיגים פוליטיים, לאט לאט עוצרים, לא סוגרים עמותות, שוברים רגל, לאט לאט זה מתרחב מעבר לזה שרק מציקים לך שלא לא מפרסמים לך מאמר בעיתון. שאלה אם אנחנו הולכים לבחירות שאנחנו מבינים בבחירות הבאות, שאנחנו מבינים שהריסה של עשרות בתים שיכולה להוביל להריגת אזרחים ברחובות, אנחנו נהיה מוכנים ולא נהיה כמו באוקטובר 2000. כי מה שהם עושים פחות או יותר צפוי, אוקיי? ובסיפור האשכנזי-מזרחי, חבר'ה, זה כבר 20 שנה שאני לפחות עוקב אחרי הסיפור הזה, והוא לא פתור וצריך הגיע הזמן שהמזרחי היהודי ירגיש מספיק בטוח בעצמו שהוא יכול להקים משהו, כמו שאנחנו כערבים עשינו גם בחברה האזרחית, ולא רק בתלטפורמות פוליטיות, ושהאשכנזים יפסיקו כל פעם שערבי אומר, הסיפור המזרחי צריך לפצח אותו, שאתם צריכים לקום ולהגיד, אוקיי, בוא נראה, מישהו אמר לי, בוא נראה אותם, עושים לכם משהו. זה לא הסיפור, יש פה מספרים, 55 מנדטים, תספרו כל גוש השלום עד היום, אם נחשב את יאיר לפיד בתוכו, לא מגיע ל-61 מנדטים, אם נחשב, נגיד, יאללה ניתן הנחה, אבל כחלון כן נתן פתרון, אחרי כל המאבק דיור, בא ואמר, אני שלכם, אני משלכם, כמו שליברמן עשה את זה עם הקהל הרוסי, ליברמן לא עשה שום דבר טוב לקהל הרוסי, כחלון לא עשה שום דבר לא לערבים ולא למצוקת הדיור של המזרחיים או של עיירות הפיתוח או של דרום תל אביב או של תל אביב בכלל. ובוא כדי שאנחנו לא נמשיך כל פעם שמרגיש, במיוחד בקבוצות הדוקי, מרגיש שכל פעם קופצים לי כל האשכנזים עם הדוקי ואומרים לי, ג'עפר, תשכח מהסיפור. תמצאו לי פתרון אחר, אני מנסה לפצע איך מגיעים ל-61 מנדטים. אני לא מוצא פתרון אחר מחוץ בפלטפורמות פוליטיות שיתנו מענה גם לקהל המזרחי, כי הוא לא יהיה שמאל. עם כל האהבה שלנו, תגידי לקהל הזה ברובו, שמאל זה מפלגת עבודה, זה לא חדש בשבילו. השאלה אם אנחנו יכולים להתקדם בפתרונות, אם את מבקר, כבר 20 שנה בבחירות האחרונות ב-V15 היה 15 מיליון דולר. יכלו לעשות כל הפתרונות בשביל שהשמאל הזה ינצח. בסדר, אז עכשיו אני, למה העבודה גם הרשימה המשותפת נהניתה מזה? ואת יודעת מה, אם כבר פתחנו את הנושא הזה, באוכלוסייה הערבית מתפתחת במיוחד בשמאל הערבי, שמזוהה עם, מתפתחת איזה זעיר בורגנות, שכל מה שהיא מתבלבלת, זה איזה סוג וויסקי היא קונה בדיוטי פרי. וזה רובם שנשלחו על ידי המפלגה הקומוניסטית לברית המועצות, ללמוד על חשבון העמלים של ברית המועצות.
ומתפתחת, את הולכת לחגיגות של בוגרי ברית המועצות, את לא יודע, מתבלבלת איזה מכוניות יש שם. עכשיו, חלק מהמצוקה של השמאל, זה גם שהשמאל הערבי מתבלבל. השמאל הערבי הוא לא בדיוק שמאל, וחלק ממנו כבר לא יודע מה השכונות הכי קשות בנצרת, והוא כבר צריך קבלן קולות, אחר כך הוא מתפלא למה קבלן הקולות הופך עליו. עכשיו, קבלני קולות, אנחנו ראינו את זה עם סלח שבתי, ראינו את זה עם מפלגת העבודה. אנחנו היום, אני, כאדם שרוצה לראות פתרון, לא רוצה לראות סיום של הטרגדיות, ולא רוצה לראות את המלחמה הבאה, צריך גם להסתכל, לנתוח את המציאות, גם בתוך החברה הפלסטינית, אבל גם בתוך השותפים שלנו, היהודים, ולראות איך אנחנו מגיעים עם פתרונות יותר רלוונטיים למציאות. כשאני מסתכל על תוצאות הבחירות, אני אומר, לא משנה כמה כסף, בסוף אותם טעויות נעשות, כי כנראה אותם אנשים שולטים גם בכסף וגם בפתרונות. וידיעות אחרונות. לא, ידיעות אחרונות. תסתכל על הטלוויזיה החברתית, זה לא פלטפורמה. כמה ערבים רואים את הטלוויזיה החברתית? כמה אתיחד רואים אותה? יש גם איזו תקיעות, אם אנחנו יכולים לייצר אלטרנטיביות גם מבחינת אמצעי תקשורת ומדיות שזה. ואנחנו לא עושים את זה, לא בגלל שיחסר כסף לפלטפורמה, לרשימה המשותפת למשל. הרשימה המשותפת מזמן הייתה צריכה להקים איזו פלטפורמת תקשורת שתפנה לציבור היהודי. למה אנחנו לא מקימים את זה? כי אנחנו לא מאמינים שהם ישחררו אותנו, או לא מאמינים שאנחנו נשחרר את עצמנו כשאנחנו נשחרר אותם ממנטליות הכיבוש. ולכן אנחנו גם לא פונים בעברית, חוץ ממך שכותב בעברית וסייד קשוע ועוד כמה, אבל אין אסטרטגיה כזאת שאומרת, בשביל לסיים את הטרגדיה הפלסטינית, אתה צריך לשחרר את התודעה הכוזבת של היהודי שמשלם 2-3 מיליון שקל על דירה, והוא חושב שהוא שולט, אבל הוא בסוף, יש לו ראש ממשלה שאשתו מוכרת בקבוקים. יש לנו היום הרבה קולות שקוראים, רק ברק יכול להציל אותנו מעצמנו. אם מישהו יכול לעשות כאן פעלי... איזה ברק, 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 והקולות האלה הם קולות מאוד רמים. שאומרים, אם מישהו יכול לעשות כאן חיבורים, ואנחנו מתקשרים לנעמי קליין עם חיבורים, ואם מישהו יכול להנהיג, זה יהיה עוד ברק. בבקשה. לא הכי קשור, אבל קראתי את הספר, ואחד הדברים שעולים הכי חזק ממנו זה המחשבה לחבר בין... המטרות השונות, ואחד הדברים שהיא מתעסקת איתם המון, זה הנושא הסביבתי. ואני שואל את עצמי כמה אתם חושבים שזה רלוונטי בארצנו העמוקה, ללכת על זה, לחפש את השיתוף פעולה הזה גם. כל מי שכותב ומדבר וקושר את הנושא הכלכלי עם המלחמות ועם מאבקם של העמים, זה פתוח שיטה טובה לשכנוע. אני... אגיד כמה משפטים, איך נגיע לעם? כאילו כל הזמן השיח הוא אקדמי יחסית, וכל הזמן אנחנו מעטים. מה מטריד את העם? גם היהודי, גם הפלסטיני. מה הדאגות היומיומיות שלו? וזאת הטענה שלי, אני תמיד אוהבת שמבקרים את העמותות. הכי כיף, אני לא אוהבת עמותות, סליחה, כאילו לא, אתה יודע, לא אישי. חושבת שהעמותות הן... לא, ההפך, ההפך, אני מעריכה. לא, אני אוהבת ומעריכה את כולם וכל מישהו, אבל... מה השתנה כל כך הרבה? זה שהמאבק, כשאנחנו אוהבים להשתמש מלה מאבק, זה שהעבודה בין העם הפכה להיות במוסדות ובמשרדים יותר, בימי עיון, והתרחקנו מהרחוב. זה הרי ברור. כשאני רואה את ישי, אמנם הוא לא חיבק אותי, אבל אני זוכרת שישי הזמין אותי להרבה אירועים לשיר, גם כשהייתי בלבגרות, והייתי גם התלוויתי למיל חביבי להרבה מפגשים, ואני לא מתייאשת לראות אנשים מזדקנים, ושהם אותם אנשים, יש גם אנשים חדשים, ההפך. אני חושבת שזה ריאליסטי, כאילו זה המצב, זה בכל העולם, זה לא רק כאן. אז הזכיר לי משהו, שפעם אומנים בינלאומיים היו באים לפה כדי לתמוך באש גבול ובתנועות שלום, והיו נאבקים נגד הכיבוש, כמו ז'ון בייז ששרתי איתה טווישול ורקם בצוותא, אחרי המרסדס סוסה, שכולנו חושבים שהיא אישה מדהימה, כולה של דרום אמריקה, והם שתיהן הפכו, היו בשבילי כמודל כשהייתי בת 18, גם שרתי עם שתיהן. עכשיו, ה-BDS אומר לא לבוא לישראל, לא לשיר, לא לבוא. ואז גם זה פתאום לא מחזק
כאילו יש, זה נושא, זה ויכוח שצריך לדבר עליו, ופתיחות יותר. כשהייתה ז'ון בייז מגיעה, זה התומך בנו כולנו, כאנשים, פלסטינים וישראלים, שמובילים מאבק למען שלום ונגד כיבוש, ואמרנו את הדברים מאוד ברור, בלי גמגום. והיו באים איתנו המון אומנים, המון, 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 המון. אז עכשיו האומנים האלה לא באים ולא תומכים, ולא תומכים במאבק יהודי ערבי, בגלל שאנחנו רוצים להיאבק בישראל בשיטה חדשה של החרם. זה נושא שאני אין לי, לא רוצה להרחיב בזה, אבל זה נקודה שצריך לעלות ולדון בה. מה החליש אותנו? למה אנחנו חלשים? למה איבדנו את התקווה? אני אישית לא, כמובן. אבל איך נחזיר לאנשים את, את האמונה שכן יכולים להוביל שינוי? ואיך לא רק להוציא ספרים וימי עיון, ובאמת להגיע לבני אדם? הוא הזכיר את כפר מנדה, ויש פה בחיפה סצנת אומנות כאילו, יפה, יבועה כזאת, אבל האומנים שכאן הם לא מוכנים לצאת לכפרים, הם לא מוכנים לשיר לאנשים פשוטים. אני אישית רוצה ואוהבת, זה הסלוגן שלי, אני שרה בכל מקום. אני יכולה לזכור את קריגר ולהזמין אנשים ולמכור ב-100 שקל כרטיס, אני לא עושה את זה. כרטיס של ההופעות שלא עולה על 70 שקל בקושי, כי אני רוצה שתבוא משפחה שלמה, ואני חושבת שהיא בכפר מנדה וקלנסווה, בכל המקומות, שאפשר לקרוא להם גם מוחלשים, ויש שם גם עשירים כמובן, אנשים שאין להם בתודעה היומיומית, עכשיו אני אצא לחיפה, אראה הופעה ב-200 שקל, אני ואשתי, אז אני אלך בפטוש נוכל, בעוד 200-300 שקל, זה המון כסף לראות אומנות, זה המון כסף להיות בחברה הנאורה. אז למה אנחנו מתרחקים מהעם, כולנו, יהודים, ערבים, מזרחים, כולם, למה, מה קורה לנו? אז זו שאלה שאני רוצה ככה, שחשבת שפה תמון הפתרון. כשאבי זכרון לברכה היה חי, היינו בקו אדום, הוא הלך לכליל, לקברי, לבית העמק, ולא דוקי, לא דיברו איך נתבשל ביחד יהודים וערבים, ואיך נדע אחד על השני, דיברו תכלס, איך נאבקים ביחד, נגד הכיבוש ולמען שוויון זכויות, והובילו הפגנה ענקית שהתחילה בראש הנקרה והסתיימה בתל אביב. ואז בזמנו בא אסי הימן ושלום חנוך והווה אלבשטיין, וכולם כולן לא פחדו, אימו עליהם בפרנסה. כאילו אסי הימן שרה איתי יורים ובוכים, ואחריה מנעו ממנה לשידור ברדיו, וגם לא מכרו לה תקליטים. אימו על הפרנסה של אנשים בזמנו, ועובדה היא שתקה, היא לא עושה כלום, היא גם... ואחרות ואחרים. אירועי אוקטובר כמובן צריך לציין אותם כתפנית חזקה, תפנית חשובה ומסוכנת שקרתה ופגעה מאוד במאבק היהודי הערבי, או מאבק של אנשים של הקואליציית שלום. אני הרבה משבר איתי אישית כאומנית, הם הרבה אומנים, נתק מוחלט בגלל שהם לא אמרו מילה איתנה חזקה בתקשורת, מה הם חושבים. אמרתי, אני נתתי יד לשלום, נתתי, באתי ועשיתי כאילו שרי מחאה איתם, איפה אתם מכל מה שמתרחש? כולם פחדו, כולם הסתגרו. בעצם אין מספיק מחאה בישראל אצל אומנים. מנקודה האחרונה, עכשיו מדברים על ערב שרוצים לעשות ב-25 באוקטובר בתל אביב, שדוד גרוסמן כתב איזה שיר. עכשיו, אני הזמנתי לפני שנה לשיר את השיר וסירבתי לעשות אותו. עם ברי סחרוב, עם דג נחש וזה, ויוני רכטר. אז כשקראתי את המילים, אמרתי, זה חלבי מדי, אני מצטערת. הוא כתב, באור אני רוצה לחיות באור, באור אני רוצה לחיות באור, באור אני רוצה לחיות באור. זאת, לא, אני מצטערת, זה לא ללעוג, אבל כאילו, זה מה שהוא כתב. ורצו את הכל הערבי, רק שאני אגיד, בנור, בנור, כל אישה ערבייה, ואחרי זה גם אמרו שיש מתנחל ששר. אז אמרתי, סליחה, כאילו, הגזמתם. וסירבתי כמובן לעשות את זה. יצא השיר, עכשיו... באור אני רוצה לחיות, באור, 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 באור. בדאו, בנור, בנור, בנור. עכשיו, עושים אירוע, שלשום הזמינו אותי, ביקשתי שיכתבו לי אימייל, כדי שאני לא אתווכח, כי זה טלפון הם לוקחים זמן ומעיפים אותי, כי אני מספרת את כל סיפור חיה, כדי לשכנע למה אני לא באה. ואז... לא, לא, לא. אני גם... לא, זה נושא שחשוב לי, כי אני... גם אז לא היה פייסבוק. עכשיו, אם אתה עושה כל דבר... מתקיפים אותך מהר, זה צריך, מתקיפים אותך בדרגות שאין כמוה, כאילו, כל, זה לא כמו פעם, ומצד אחד, שום דבר לא השתנה, אבל יש משהו השתנה. הכלים, והחיים המודרניים האלה, שלקחו מאיתנו את כל השמחת חיים שהייתה לנו פעם, הקדמה שפגעה באושר שלנו. אז זה נושא, אז כרגע, נסה לזכר באיזה סיפור קטן, שאבי נתן, כאילו כשזה מישהו שמתלונן, שקשה לו, הוא חי באיזה חדר קטן,
צפוף, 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 הוא והמשפחה שלו מרובת הילדים, וגם החמור וגם העז וגם הפרה, גם החתון, כולם באותו חדר, והוא מתלונן כאילו למי שמנהל את המקום, להגיד לו, אין לי מקום לנשום, זאת אומרת, תוציא את החמור, אז הוא יוצא החמור. במקום שיבנה לו בנו, עכשיו תוציא את הפרה, אמרו, וואלה, אני עכשיו נושם. עכשיו תוציא את החתול, תוציא את הכבשים. עכשיו תוציא את הילדים החוצה. הנה, אתה יכול לנשום, אבל החדר נשאר באותו חדר. ככה קורה לנו לדעתי. אז עכשיו אומרים לי, דוד גרוסמן כתב שיר למען שלום נגד כיבוש. אז כאילו, עכשיו זה נחשב שיר מחאה. כל הכבוד, אני מאוד מעריכה וחשוב, באמת. אני לא לועגת. אבל זה לא מספיק מחאתי למצב שאנחנו חיים בו. כשענת דיברה על זה, על ההיסטוריה, אנחנו מדברים על 2011, אני רוצה ללכת 2003, ב-15 לפברואר הייתה ההפגנה הכי גדולה שהייתה אי פעם נגד מלחמת עיראק. ובשבועיים אחרי כן פרצה המלחמה. יצא סרט שנקרא We Are Many, אולי אילן ראה אותו, ראית אותו באנגליה זה היה? והוא בדיוק שואל את השאלות שאנחנו שואלים עם זה שהוא מדבר עם אקטיביסטים ואנשים שהשתתפו, אנשים שפעם ראשונה יצאו לרחובות, ומטפל בדיוק בשאלה הזאת, ואני חושבת שאולי במידה מסוימת מה שקורה היום באנגליה, עם העלייה של קורבין והעלייה של השמאל האחר, זה תוצאה של העניין ההוא. אז אני רק רציתי להזכיר... לא, בישראל היו 6,000 איש, זו הייתה אחת ההפגנות הכי קטנית. ההפגנה הייתה בכל העולם, והסרט מראה את זה. השם, הוא הולך עם ההפגנה בכל המקומות שהייתה בעולם, הייתה בניו יורק, הייתה באוסטרליה, הייתה בכל העולם. ובאמת, אני חושבת שזו שאלה, ויצא גם oral history של אקטיביסטים שהיו במחאה הזאת, שהשתתפו, אחד הדברים שהם אמרו, שבולט שם זה השיתוף פעולה בין קבוצות שונות ומאוד מגוונות. אני לא יודעת לאן זה הלך, כי אני לא אנגליה ואני לא עוקבת אחרי ההיסטוריה של זה, אבל אני רציתי להזכיר את זה, כי אני חושבת שחלקנו היינו בהפגנה בארץ, לפחות איפה שהיינו, וזוכרים את זה. ובאמת זאת שאלה שאנחנו רוצה לזרוק את זה גם כן כדוגמה נוספת, על השאלה... והשאלה היא האם זה הצליח או לא, הם שואלים את עצמם, האם זה הצליח או לא. מצד אחד זה הצליח יוצא מן הכלל, כהפגנה. ואחר כך, איך אנחנו בודקים ורואים ומנסים להעריך מה יצא מזה? זו באמת שאלה, אוקיי. את רוצה משהו? הניסיון לבנות שיתופי פעולה פלסטינים, ערבים פלסטינים, מזרחים, אשכנזים, לסביות, היה בתוך התנועה הפמיניסטית לאורך הרבה מאוד שנים, המאבקים הייתה מודעות והיה ניסיון לבנות את שיתופי הפעולה האלה ואת המחשבה. אני חושבת שאנחנו, המקום עכשיו הוא לא הדבר המזרחי, הוא לא השאלה המזרחית, זאת אומרת, בלב הבעיה יש לנו דור או דורות שגדלו על לקחי השואה, וכמו שרודה אומר, אנחנו לומדים במערכת החינוך, או מרגע שאנחנו בגן הילדים, אנחנו לומדים שאנחנו הקורבנות, ואנחנו תמיד הקורבנות, לא חשוב מה אנחנו עושים, ושהאנשים חייבים להתחייב למערכת ולהתגייס למען הצדק של העם הקורבני הזה. לא חשוב מה אנחנו עושים, יש לנו התפקיד ההיסטורי או ההיסטורי הזה של קורבנות. וזה מאוד מושרש, זה... בתוך התודעה שיש היום מאוד קשה להילחם בזה כבר, כי אנשים באמת אין להם מודעות, ובאמת אתה צודק, הלמידה היא להזדהות לא עם הקורבנות אלא עם המקרבנים. זאת אומרת, צריך להיות חזק, צריך שיהיה לך כוח, וזה הדבר שאנחנו לומדים בתוך המערכת. ואז נוסף לזה כל העניין המשיחי והזכותנו על הארץ ועכשיו גם בית המקדש נוסף,
וזה מאוד מפחיד, כי כרגע נדמה לי שהדבר הוא שאנחנו בשלב כזה של פשיזם בחברה, שיש נכונות למעשי זוועה. זאת אומרת, השיר הפותח של ברטולד ברכט בזה הוא הנכונות להרוג מתוך תחושה של אנחנו צודקים ואנחנו קורבנות ואנחנו עושים את זה למען להתקיים. ולכן כל השיח של הדלגיטימציה של כל משהו שיש לו ביקורת או התנגדות של שוברים שתיקה, הם בוגדים וכולי, כל אחד מאיתנו שמע את זה. אז אני חושבת שזה שלב נורא מפחיד. השאלה מה עושים היא מאוד קשה. אז טוב, אני יודעת, אנחנו עומדות נשים בשחור, ואנחנו עומדות, וזה התנגדות, כן? זה אומר, אני מסרבת, אני מתנגדת. אבל אני לא רואה איזה סוג של שיתופי פעולה ואיזה סוג של מאבק יכול להילחם עכשיו בעומק הנורא והיום של תחושת קורבנות. זאת אומרת שאין חמלה על פליטים, בטח לא. לא על פליטים ולא על עובדים זרים, ובטח לא על פלסטינים, בטח לא על אנשים בעזה בתוך המצוקות הכי איומות. וזה שלב שאני באמת מדברת עם פחד גדול מהזוועות שעלולות לקרות כאן. אני חושבת שאיבדנו הרבה מאוד מחסומים מוסריים. יש לגיטימציה לעשות דברים נוראים וקשים. וזה שטיפת מוח עמוקה ביותר שאנחנו עברנו כמו חברה. ואני לא יודעת מה צריך לעשות, כי אני לא מרגישה אז אני הייתי רוצה שקצת תעזרו. אולי אחת מהתשובות לשאלה מה קרה לכל האנרגיה הזו, הוא שהאנרגיה ירדה לשטח. אני עד באזור שלנו, זה אזור של משגב וכרמיאל, להרבה פעילות בחברה האזרחית, במיוחד בנושאים סביבתיים, אבל לא רק. יש ארגון שם שנקרא הפורום היהודי אזרחי למען עמק בית הכרם. יהודי ערבי. למען עמק בית הכרם. והמובילים שם הם לא יהודים. וזה התבסס מאוד טוב במג'ד אל כרום, וזה כבר יש נשא פרי של מערכת ביוב חדש שנבנה כרגע, אחרי שנים, שנים, שנים של זרימה. אז אני אומר, ירד לשטח, זה אני מתכוון לכך. וגם טיפול ארגונית, יש רמה אחרת של ארגון שנקרא אשכול. אתם מכירים את המושג הזה? זה חדש. וזה בא מתוך מאבק על נושאים שאי אפשר לטפל בהם רק במועצה המקומית אחת, או גם עיריית כרמיאל לא הצליח לטפל. אז יש הרבה שקורה שם, אני לא רוצה לקחת עוד זמן, אבל אני חושב שצריך, כלומר, אנשים התייחסו וזה. עדנה, חלוס. יא רבק, אל תיאשי אותנו. בוא, אני שוב חוזר. עדנה, אני אומר לך, אני חושב שאני זוכר את השיחות. אני חושב שכן הצלחנו לתת לאנשים להבין שיש עם פלסטיני. שעם הפלסטיני יהיה לו זכות הגדרה על עצמית, וזה כן יקרה, ואת חלק מהתפנית הזאת, כי העם הזה, המכביסה, תזכרו, פה היה כהנה,
ואנחנו, אני ואת עמדנו באום אל-פחם כשזה, ונאבקנו בכהנה ברחוב נורדו וכמעט ירו בנו. אז כן הצלחנו לעשות שינוי, אנחנו כן הצלחנו להגיע למצב שבו יש תקווה שזה מתחיל לזוז, וחלק מאיתנו לקח את זה ביותר מדי ברצינות וחזר הביתה וחשב שזה יקרה. ונתן לאחרים להוביל ליותר מאוחר את התהליך הזה כולו בחזרה. מולנו יושבת קבוצה מאוד מסודרת של מתנחלים, מאוד מאורגנת של מתנחלים, ביחד עם תמיכה היסטורית, לא חינוך של יום, תמיכה היסטורית, הם שולטים במערכות, היום אפילו בשבק הם סגרו את היחידה למאבק בקיצוניות, אין דבר כזה היום, והם עובדים. ובמקום שאנחנו... תשמעי, מימון, אנחנו התחלנו בלי גרוש, אני זוכר שהיה לנו המון חיבוקים ואפס כסף. מימון הולך ובא, אנשים מאמינים בך, רואים שיש דרך, ישקיעו בך. השאלה אם אנחנו היום, תשמעי, תסתכלי על מה שקורה עכשיו, התנגדות. ה-USAID בא ונותן 10 מיליון דולר לפיס בילדינג בין השטחים וזה, שום דבר לא אפקטיבי לא היה בהם, אוקיי? עכשיו אומרים, לא נתן לפלסטינים, אז אנחנו ניתן לעמותות שעוסקות ביחסי יהודים ערבים בתוך ישראל. תחשבי על זה שהעמותות האלה, שחלק מהחברים שלנו עובדים בתוכם, יסרבו. יגידו, תחזירו את הכסף. אם המשטר הזה, טראמפ, אנחנו למשל, חלק מההתנגדות שלנו, זה שאנחנו לא מגישים בקשות ל-USAID מראש. אבל חלק, יש מחיר למאבק הזה, את כן משנה מציאות, ומה שדרוש עכשיו זה גם למצוא פתרונות של פלטפורמות פוליטיות שיתרגמו את ה-50%+ שיודעים שיהיו פה שתי מדינות, שמבינים שלא רק מבינים, הם אפילו תומכים בזה, איך מתרגמים את זה בסוף ל-61 מנדטים שזה יקרה, ואז לא נלך לישון. אני אומר אישית, לא נלך לישון יום למחרת, אלא נדע שזה מאבק שימשך שנים, עד שהמקום הזה יהיה נורמלי. המקום הזה נבנה על השקר שיש פה ארץ ללא עם לעם. מה את מדברת בכלל? כשאני זוכר פה איזה שיח היה, ואני אומר, רבק, השיח היה שלא היה עם, מחקו אותנו, עשו בנו ג'נוסייד פה ב-48, ואף אחד לא מתנצל על זה שעשו פה ג'נוסייד. השקר הכי גדול היה פה, שלקחו את הבתים שלנו, אמרו, אלוהים הבטיח את הבתים האלה, העם הכי חילוני, שהכי מאמין כשמדובר בהבטחה אלוהית. אז זה השיח שפמפימו אותו, זה השיח שכן, אז... עכשיו, זה המאבק, אם אנחנו היום לא רואים גם את השינויים ומיישים את העם שלנו, מיישים את האנשים המאבקים. אני לא את העם, אני מדבר... אני מדבר על אהוד ברק, סוחר נשק, שכל הסיפור שלו זה איך ליברמן לוקח ממנו שווקי נשק שהוא סוחר בהם. אנשים כאלה הם לא פלטפורמות רלוונטיות, הפלטפורמות כשאני מסתכל על הקשת המזרחית, ואני רואה את הקרן החדשה, נותנת להם 50,000 דולר, ואומרים, אתם לא אפקטיביים, באמת? אז קרן ברל קצננסון הם יותר אפקטיביים, וגבעת חביבה הם יותר אפקטיביים, ושם משקיעים 10 מיליונים. כשאנחנו מדברים על קהל מזרחי, או קהל מוחלש אחר, אז מתחילים למדוד את האפקטיביות ב-50,000 דולר. אבל שם, כששולטים על 10 דונמים שפקעים מערבים, הם שמאלנים והחברים שלנו. אז חבר'ה, תחיל להיות קצת יותר ביקורתיים, אבל לא רק במטרה ביקורתית, אלא במטרה עמל, במטרה, כן, הוויכוח הזה על, על, על תרבות, ועל חרם, על לא לשעשע את הכובש, זה ויכוח בינלאומי, לא קל, אבל אנחנו לא יכולים לשבת ולהגיד, לא ניכנס לוויכוח הזה ואז לא לכעוס על התוצאות. לא, אנחנו חייבים להיות מסביב לשולחן קבלת ההחלטות, כולל בבידס, כולל בבידס, ואם צריך לשכנע את הבידס, שאנשים שבאים להתנגד לכיבוש הם כן וולקאם, תאמין לי שגלעד ארדן לא ייתן להם להיכנס בנמל התעופה. אוקיי? ואנחנו צריכים גם לחשוב על זה, שאנשים שאנחנו כן רוצים שיגיעו לפה, לא בשביל לשעשע את הכובש, לא ייתנו להם כבר להיכנס, ותראי מה קרה היום עם משלחת הפרלמנט האירופי שלא נתנו להם להיכנס לעזה. אז צריך אני מציע שבו, ואני ראיתי אנשים שבאו אולי לבית חולים כשנפצעתי וזה, בואו נשב, כולל בחיפה, קורה משהו, מחר אנחנו עושים פה דיון על הבחירות בחיפה, אוקיי? זה שאנחנו מוכרים את עצמנו, כולל חדש, כולל הזה, מוכרים את עצמנו ליונה יהב, שמחר את עצמו לימין, מפלרטט עם הימין, לא מובן מאליו. אנחנו יכולים לגרום בחיפה, להוביל את המפה הפוליטית קצת יותר שמאלה, כשיונה יהב
ועינת קלש וכל המועמדים לרשות העיר. עכשיו, זה פלטפורמות פוליטיות. אם את לא עושה את זה במערכת הבחירות המקומית ולא במערכת הבחירות הארצית, אז את תקבלי את המתנחלים ששולטים פה במדינה הזאת לעוד 20 שנה. ואני יודע שאת עושה את זה. תודה רבה. תודה רבה לכולם וכולן. תודה רבה למשתתפים ולאורחים ולאיש המנוחין שהזמין אותנו לכאן. תודה.